שלום לכולם. אז אני רוצה ככה כל כמה ימים לשלוח לכם כל מיני דברים, והיום החלטתי להסביר לכם קצת על כל העניין הזה של מה יכול להרגיע את הכלבים שלנו ואיזה פעולות יכולות להרגיע אותם. אחד מהפעולות שמאוד מאוד עוזרות לכלבים להירגע זה פעולת ריחוח, זה בדיוק מה שטומי עושה, ופעולה של קריאה ולעיסה. אני רוצה להראות לכם מה אני מציעה לכם לעשות, שזה גם יכול להיות אחלה של דבר לתעסוקה ולמשחק עם הכלב, וגם תמיד לעשות קצת יצירה, זה יכול להפיג מתח אצלנו. אז אני רוצה שתיקחו איזשהו ציפה או סדין או כל דבר אחר, ומספריים וחטיפים. הדבר הראשון שאתם יכולים לעשות, שזה הכי פשוט, זה פשוט לשים פה חטיפים, לסגור ולתת לכלב קצת לרחח וככה להזיז את זה מצד לצד, דבר שהוא קצת ככה יותר מעניין גם בשבילנו. אנחנו יכולים לקחת את הציפה, הסדין, לא משנה מה, ובעצם להתחיל לגזור לרצועות. מה שבעצם אני רוצה לעשות עם הרצועות האלה, זה לעשות מין צמה כזאת. יש לי 3 רצועות שאני שמה אותן אחד ליד השנייה, ובעצם אני מתחילה עכשיו לעשות צמה. אני קושרת קשר בהתחלה, ואז עכשיו אני מתחילה לעשות את הצמה שלי. אני אשים כזה רגל, ואני רוצה שהצמה תהיה כמה שיותר מהודקת. ככל שהיא תהיה יותר מהודקת, היא תהיה יותר חזקה, ואני אוכל להכניס בה יותר חטיפים שהם לא ייפלו. מה זה? מגיעה לסוף וקושרת את זה קשירה. תראו את הדבר המקסים הזה. זה מוכן. אני הולכת להשתמש בזה עכשיו כמשחק הערכה וחיפוש, וגם אפילו קריאה שטומי בעצם יוכל להשתמש בזה. וכמו שאמרתי לכם, זו אחלה דרך לפרוק מתח וגם להעסיק את הכלב. אז מה שאני עושה, אני הולכת לקחת חטיפים, מתחילה לשים בכל חריץ חטיף, או את האוכל של הכלב, אוקיי, ממש בכל חריץ, ובגלל זה גם אמרתי לכם שתעשו את זה מאוד מאוד מהודק. ואז אני הולכת להביא את זה לטומי, הוא הולך להתעסק ולהריח ולחפש את זה ולקרוא את זה. וזה רגע יהיה משחק בעיקר של חיפוש, להשתמש באף, להשתמש קצת בפה, ובקרוב אני אעשה סרטון שאנחנו מכינים כאלה, אבל אנחנו משחקים עם הכלב. פה זה משחק שהכלב משחק לבד. בואו תראו. ועכשיו מתחיל משחק החיפוש, שהוא צריך להוציא את החטיפים. עכשיו, אם אתם שמים לכל האורך, אז הוא עכשיו יכול לשבת על זה לפחות 5-6 דקות, אחר כך להתעסק בזה קצת עם הפה. עכשיו, אם הכלב שלכם צריך קצת עזרה, אז אפשר כזה להראות לו, או להוציא לו את החטיף. יופי, מאמי. יאללה, תעשו את זה. שיהיה לכם בהצלחה. תראו איזה כיף פה. איזה כיף פה, יואו.